ואין ספק שתבצעו אותה בהצלחה יחדיו. בהזדמנות זו ברצוני להודות לסגל החברות של הפלוגה. יובל, עדן, נועם, שחר, לינוי, לילך, שני, ליה, רויטל, גלית, לינוי השנייה, גבריאלה, אלה, ספיר, בר, בר השנייה, אמילי ומאיה. על ימים ולילות של השקעה בהכשרתכם. בתקופה זו הייתם החלופה לאבא ואמא של החיים. ידעתם לדרוש ובמקביל לחבל, לתפל ולהיות אוזן קשבת, ויחד עם זאת להיות מקצועניות, תוך כדי חתירה ללימוד ושיפור יכולת החיילות, ועל כך שאפשרתם חיילות מצוינות בתוכנית, מפקדות יתרות, התברכנו בתוכנית. תודה מיוחדת מפקדת הפלוגה, סגן אליסה פלוס. לאור היכרותנו לאורך כל תפקידיי, ועם סיום שני מחזורים, כמפקדת הפלוגה ולבסס לריסוס תואר, הכשרתי כמעט כ-300 תצפיתניות.